סוף שנה, הגעתי מי"ב צעירה פעורה, הנערות אותי סימנו כמטרה. שינשינית מלשינה. סוף שנה, וזה אף אחד לא עשה לי הכנה, זה נהיה כבר עצוב נורא. סוף שנה, צריכה גמילה. מי נתן ל10 להיות אחיות, מעפרות לי בשיער עם הסיגריות. אין לי זמן לנוח, אז בטוח שהרוח תכוון אותי לדחוף עוד כמה פסטות. כמה טוב, לא לחשוב, משתזפת מול הנוף, אתן איתי מעכשיו עד הסוף. סוף שנה, נוני ואפרת אוהבת נורא, בשניצלים של דנה אני מכורה. לא שכחתי קבלה. סוף שנה, איך בכלל חשבתי על מכינה, הנערות שלי זה הכי טוב שקרה. ליד מציקה, את האולם מנקה. ניצן, ורד, שושן ורותם, בית נרקיס. עוד אירוע מפואר אני אפיק, תקועה על הסולם, שוב האלבד לא הספיק. עברור, סכנש, סיבובים בעיר, תשימי לי את הטרנס, אין לי כבר אוויר. בכיתות מלמד את המקצוע, עם המורות תלבט בלי סוף. תנו לי כלל כפר, אני רק עם נועה, למה עוד פעם יש אוף? סוף שנה, דפנה לא מוותרת לי על שום דקה, עם מיכל מרחלת כל הפסקה. עוד מעריצה, שוב רעבה, אני שינשינית לא חברה טובה לה, נו חיים שלי אפשר כבר עזרה. אלוהים גדולה, אוהבת מכורה. אלה, טופי, הרצל, גבי. ובכן זכיתי מעכשיו ולעתיד, אוהבות אתכן תמיד. איך כבר הזמן היום להיפרד, זה לא חלום, אין מצב שזה נגמר, אנחנו באות לבקר והלב שלי נשבר, מה אני אעשה ממחר? על מים המקרר. סוף שנה, איך זה נגמר לא מאמינה, אני הולכת לבכות במיטה. הורמונלית מגזימה. חיבוק חזרה, אולי לא תתעלמו בבקשה, אני אביא לך שוקולד מבטיחה. חוויה מדהימה, עבר בשנייה. אפרת ומוני, בזכותן קומוניז, אצלי בדם. לירי גיא נעמי, אריאלה ללופר ושני, ליליה ברונטה. רגע, עצרי, איפה פיחל? שיט, הוא שוב ברח.